היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני הולכת לעשות סרטון שאני חושבת אתם רוצים לשמוע את החוות דעת שלי על המותג הזה כבר מאז שפתחתי את הערוץ. וכמובן, אם אתם פה, אם הקלקתם, אתם יודעים שהיום אני הולכת לדבר על קליניק. אני רוצה שהסרטון הזה יהיה ממש ארוך וחופר. אני רוצה באמת להגיד לכם את הבוטום ליין שלי. כי אתם יודעים, בסופו של דבר, בכל מותג אפשר למצוא דברים נהדרים ואפשר למצוא גם דברים פחות טובים. אז כששואלים אותי מה דעתי על קליניק, אני צריכה לעשות איזשהו מכלול כזה עם כל המוצרים שיצא לי לנסות. קליניק זה אחד המותגים האלה, מאז שאני ילדה היה שם, תמיד זה היה כזה מומלץ, במיוחד לבנות לאקנה, אני סבלתי שנים מאקנה. אני חושבת שזה אחד המותגים הראשונים שככה באמת הייתי מכורה למותג הזה כשהייתי כזה בתיכון וקצת אחרי. אגב, אני יושבת כאן, אם אתם רוצים לדעת למה אני יושבת כאן, זה בגלל שהבית ממש ממולי, מורידים אותו היום, אז יש המון רעש בצד ההוא של הבית, אז אני מקווה שאתם לא שומעים את זה מפה, נראה לי שלא. אז קליניק באמת, אם אני מסתכלת אחורה, זה תמיד היה מבחינת השיווק שלהם, כל המותגי יוקרה שאפשר למצוא, אתם יודעים, אני גדלתי בחול בדפרטמנט סטורס, או כמו שנקרא פה, כאילו המשביר שהיה כזה פעם, למרות שהמשביר עדיין קיים, אבל פעם כאילו רק במקומות כאלה, אנשים היו הולכים לקנות באמת את האיפור וקוסמטיקה שלהם, ומתוך המותגי יוקרה, תמיד קליניק היה המותג שהיה יותר מכוון לדברים שהם מתאימים לאור רגיש, שהם טיפולים יותר, שהם ללא ביסום, שהם יותר, תמיד הם כזה דיברו על זה שהמותג מותם לאנשים עם אור רגיש או שהם לא אלרגנים, אז תמיד כזה, ושוב טיפולים, אז נגיד תמיד בנות עם אקנה, תמיד המליצו להם על קליניק, אז אני זוכרת אפילו כנערה, תמיד ניסיתי את המוצרי טיפוח, ומנגד גם את המוצרי איפור שלהם, זאת אומרת גם אני זוכרת את ה-Even Better Foundation, זה היה כאילו וואו, אני גדלתי על המייקאפ הזה. עכשיו אם הייתי צריכה להסתכל אחורה עכשיו בזמן, הייתי אומרת לכם שאלה לא היו מוצרים מספיק טובים, ועובדה שלא באמת ראיתי שהאקנה שלי משתפר, זה רק החריף. אז השאלה כאילו למה? אגב עוד משהו כאילו לגבי המייקאפ, הגוונים לא היו מדויקים, אני לא יודעת, כאילו לא ניסיתי ממש בשנים האחרונות המייקאפים, אז אני לא יודעת להגיד לכם, אבל תמיד הם היו נורא נורא ורודים, ותמיד נראיתי כתומה, וזה לא התאים. אני קצת אקפוץ לסוף, כאילו למסקנות עכשיו, עם המשפט הבא שאני הולכת להגיד, ואז אני כן בכל זאת אגיד לכם מה המוצרים שאני ממש אוהבת, ומה הם המוצרים שאני ממש לא אוהבת, כי בכל זאת, זה מה שאתם רוצים לשמוע. אז באופן כללי על המותג הזה, הייתי אומרת שזה מותג טוב, אבל הם פשוט קצת תקועים מאחור. מה הכוונה? אני חושבת שהם עדיין מסתמכים על הרבה מחקר ופיתוח שהם עשו כשעוד אני הייתי בתיכון. ואני חושבת שאם אני מסתכלת אחורה בזמן ובהיסטוריה ובהתקדמות של עולם הטיפוח, המון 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 קרה בשנים האחרונות והמון קורה עכשיו, ומרגיש לי שהם לא מתקדמים קצת, וכל הידע שיש לנו היום לגבי לצורך העניין טיפול באקנה או שמירה על מחסום אפידרמלי שבעצם אור בריא זה אור יפה וקורן וצריך לשמור באמת על בריאות האור ולאורך שנים, זאת אומרת לא רק לטפל נקודתית במשהו אלא באמת לחזק את האור שלנו, הם עדיין קצת שם. עכשיו עם כוכבית, כי יש מוצרים בעשור האחרון שהם הוציאו שאני חושבת שהם נהדרים וחלקם הם ממש בטופ המלצות שלי, אבל אם אני מסתכלת על מותג כללי, אני חושבת שבהשוואה למחיר ומה שמקבלים בתוך המוצר מבחינת הפורמולות והרכיבים ומבחינת החדשנות, כאילו פשוט לדעתי יש הרבה חלופות יותר טובות לטיפול באור שלנו באופן כללי. בתור נערה השתמשתי בהמון תכשירים לטיפול באקנה של קליניק והם לא עשו לי כלום כי הם עבדו על המתודולוגיה של לייבש את האור, והיום אנחנו מבינים שזה כל כך לא מה שצריך לעשות, ולא היו שם רכיבים פעילים באמת באמת יעילים או אפקטיביים. אז אם את סובלת באמת מאקנה או פיגמנטציה או משהו אמיתי שאת רוצה לטפל בו, אני לא חושבת שתמציא את הפתרון במותג כמו קליניק. אבל אם יש לך אור רגיל יפה ואת רק רוצה כאילו טיפוח וקצת סרומים וזה, אז כאילו זה אחלה מותג. מקווה שזה היה ברור. אוקיי, אני ממש מקווה שלא העלבתי פה אף אחד, כי
הסרטונים האלה, המטרה שלי זה לא לבוא וכאילו לעשות כזה shaming or hating לאיזה מותג, ואתם בטוח גם יודעים שיצא לי גם בעבר לעבוד עם קליניק. עשיתי מפגש, הרצאה, שדיברתי על בריאות האור עם קליניק, והמלצתי על מוצרים שלהם בעבר, אבל אני תמיד הייתי מאוד מאוד ברורה גם עם קליניק, הם יודעים את זה, יש מוצרים מסוימים שאמרתי להם, אני לא מוכנה לפרסם את המוצרים האלה, כאילו אם אנחנו עושים שיתוף פעולה ביחד, אני בוחרת איזה מוצרים, ואני מדברת רק על מה שאני באמת מרגישה בנוח לשים את השם שלי עליהם. אז למה? כי בוא נגיד הרבה פעמים מאוד רצו שאני אקדם את ה-3 step program שלהם, את ה-1-2-3 שלהם, והרגשתי עם זה שאני לא יכולה, כי אחד המוצרים שבאמת אני כל כך לא ממליצה עליהם, ואני לא מבינה איך מותג כמו קליניק שבאמת מדבר על עצמו כמו מותג ש... שהוא כאילו טיפולי, research based וכאלה, כאילו הם עושים מחקרים וכל זה, ודואגים באמת לאור רגיש ואלרגני וכל זה, איך יש להם כל כך הרבה אלכוהול בכל כך הרבה מוצרים. אז step one זה בעצם הטונר שלהם, ה-clarifying lotion, אני חושבת יש להם, אם אני לא טועה זה 5 סוגים, ולאחרונה הם הוציאו עוד אחד שהוא כאילו 0.1, אני חושבת שה-0.1 הוא היחיד ללא האלכוהול דנט. אלכוהול דנט זה רכיב שאתם תראו אותו בהמון המון מוצרי טיפוח, וזה בסדר אם זה במינון קטן. לצורך העניין אפילו בסרום לצמיחת הריסים שלי יש את זה, ותמיד שואלים אותי למה יש את זה. יש את זה בגלל שהוא גם מחטא, זאת אומרת הוא גם אנטיבקטריאלי, וגם הוא עוזר הרבה פעמים לחומרים להתייבש יותר מהר או לחדור יותר מהר. אבל הבעיה, צריך להסתכל על כל הפורמולה, כי כשיש לנו בעצם משהו שנראה כמו מים, אבל הרכיב הראשון או השני שם זה אלכוהול דנט, אז יש שם הרבה אלכוהול, ואלכוהול דנט בכמות כזאת זה מאוד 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 אגרסיבי לאור שלנו, מאוד מייבש את האור שלנו, מאוד פוגע באור שלנו. אני מצטערת, אני כל הזמן מסתכלת החוץ על המראה, I'm sorry. ולכן זה כאילו פשוט תמיד היה נראה לי נורא מוזר של אור שהוא כאילו אקנטי או whatever, כאילו ממליצים על זה. זה מוצר באמת מבחינתי, אני לא יכולה לשים את השם שלי עליו, לא יכולה להמליץ עליו. מבחינת הסבונים, אז יש להם סבונים שהם סבבה, אבל לאורך השנים אני חושבת שהסבונים הכי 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 נמכרים שלהם זה כאילו ה-liquid facial soap, שהוא סופר מייבש. בהמון סבונים שלהם יש את ה-SLS שהוא מאוד מאוד אגרסיבי לאור, ושוב כאילו לא מתאים למה שקליניק מנסה להיות. ולגבי הקרמי לחות, אז יש כמה שהם נדרים ותכף אני אמליץ לכם עליהם, אבל הרוב מרגישים לי מאוד מאוד בנאליים וסטנדרטיים. ה-dramatically different, יש בו הרבה, יש בו שמן מינרלי שזה רכיב שמצד אחד הוא כן מלחח ועושה טוב והרגעה לאור, אבל הוא מאוד שנוי במחלוקת, כי עדיין לא יודעים באמת את ההשפעות ארוכי טווח של זה. זה נגזרת של נפט, אני מנסה תמיד להימנע מזה, ועוד יותר, גם לשמן מינרלי יש נטייה גם לסתום לגבוביות, גם על זה יש חילוקי דעות. לדעתי עם הניסיון האישי שלי, אני חושבת שכל פעם שהשתמשתי במשהו עם שמן מינרלי, באמת ראיתי יציאה של יותר פיצונים באור שלי. אז אני פחות אוהבת את הרכיב הזה, וזה נפוץ בהמון תכשירים של קליניק. אז מה כן? אני אגיד לכם, כי באמת יש כמה מוצרים שהם כן והם ביג כן, ואני בטוחה שאתם מצפים לשמוע את המוצר הבא שאני אגיד אותו כמומלץ שלי. זה כל הסדרה של ה-Take the Day Off. המסיר איפור הדופזי שלהם נהדר, באמת מסיר כל כך כל כך טוב, וה-Cleansing Balm, שאני חושבת שבשנים האחרונות הוא הפך להיות ה-Cleansing Balm של כל התעשייה, של כל מי שאוהבת סקין קייר. מבחינת רכיבים, אני באמת לא רואה שום דבר סופר בעייתי, חוץ מי יש שם רכיב אחד שזה סוג של פלסטיק וזה גורם למריחה הנעימה על האור שלנו, אבל זה משהו שבסוף גם נשטף, ולכן קצת פחות מפריע לי שאנחנו נשארים עם הרכיב הפלסטיק הזה על האור. הוא עושה עבודה מצוינת בלהסיר לכלוך ואיפור, והוא לא מייבש. אם אני לא טועה, אם אני זוכרת נכון, יש בזה גם ויטמין E, טוקופרול, ובגדול אני מאוד מאוד ממליצה על הקלנסינג בום וגם המסיר איפור הדופזי, למרות שהם סופר יקרים. למה בכלל נזכרתי לעשות את הסרטון הזה עכשיו? כי אני בדרך כלל מזמינה את זה בבלק פריידיי, שבדרך כלל אני מוצאת את זה ב-30% הנחה, ואז המחיר עוד סבבה. אבל כן, אני מאוד ממליצה על המוצרים האלה. אז אם אמרתי שאני לא מאוד מאוד אוהבת את כל הסרומים וקרמים שלהם, כן יש קרם שהוא ממש ממש סבבה. אני בעצמי אף פעם לא נהניתי מהשימוש בו. אני פחות התחברתי למרקם, אבל אני יכולה להבין למה
במיוחד בחורות צעירות שיש להם נטייה לפיצונים יכולות לאהוב אותו. זה המויסטר סרג', לא המויסטר סרג' אינטנס, המויסטר סרג' הרגיל, שהוא באמת נועד לאור שמן מעורב. הוא מאוד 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 קליל על הפנים, יש לו קצת קולינג אפקט, מבחינת הרכיבים אין שם שום דבר באמת בעייתי, ויש שם מלא אנטי-אוקסידנטים ולחויות וזה, אבל כאילו מנגד, ופה אני באמת רוצה באמת להגיד מה שנקרא כל האמת, כי הסרטון הזה זה באמת כל האמת שלי על קליניק, הוא יקר מדי למה שיש בפנים. כאילו בחורה צעירה שרוצה לחות כלילה וזה, אני בטוחה שאת יכולה למצוא אחלה מוצרים בתקציב שגם יתאים לך הרבה יותר, במותגים חדשים יותר כמו The Inky List, Nebukalm, שאני חושבת שגם מותג מהמם. יש לנו בפארם הרבה מוצרים, הרבה מותגים טובים, אני מאוד אוהבת את המוצרים של דוקטור אור, ואני מרגישה שאם את הולכת באמת להוציא את הסכום הזה על קרם לחות, הייתי רוצה לראות אותך כבר משתמשת במשהו קצת יותר פעיל, וכבר להגיע למקומות כמו דרמלוג'יקה, או באמת יש כל כך הרבה מותגים, דרמלוסופיה, whatever, אבל הדברים קצת יותר מקצועיים, ואז אם את באמת סובלת מאקנה, לא רק שתקבלי לחות, את גם תקבלי טיפול לאקנה. אז זה מוצר טוב למי שבאמת מחפשת ג'לי כזה, יותר נכון כמו ג'ל לחות, כליל, שמרגיע את האור, ואני יודעת שמי שאוהבת את הקרם הזה, את התכשיר הזה, מאוהבת בתכשיר הזה. אז אני חושבת שזה כזה מתחלק, כאילו שווה לנסות ולראות מה את חושבת ואם את רואה הבדל גדול באור, אבל זה כן מוצר שאני בוודאות יכולה להגיד, לא רואה עם זה שום דבר בעייתי מבחינת הרכיבים. עוד כמה מוצרים שאני חושבת טובים של קליניק, זה כל הסדרה של ההגנה שלהם, מבינים את החשיבות של ההגנה, ויש להם המון תכשירי לחות מינרלים. הם כן קצת משאירים לבן, הם לא נעלמים לגמרי, הם לא נספגים לגמרי, מבחינת רכיבים אבל שוב, אני חושבת שהם מאוד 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 טובים, אבל כן אני חושבת שמבחינת מרקם, אפשר כנראה למצוא תכשירים יותר טובים היום, כנראה גם באותו מחיר או יותר זול. כאילו, I have a love-hate relationship עם קליניק, ואני אף פעם לא יודעת כאילו מה בדיוק לענות. אני פשוט חושבת שהוא סך הכל, מבחינת הטיפוח, זה מותג טוב, אני מעדיפת שתשתמשי בזה, משר שבאמת תשתמשי בטיפוח של אנקום לצורך העניין, או שנל, או כל הדיור שהם גם יותר יקרים וגם מפוצצים בביסום והם לא באמת מהפכנים גם. אז אני מעדיפה להמליץ על קליניק, אבל אני חושבת שבאופן כללי, אם אנחנו נסתכל על הפרייס פוינט, אין המון המון ערך בתמורה למחיר. זאת הדעה שלי. יחד עם זאת, אני רגע יגיד משפט קטן בין כל מה שנוגע לאיפור. יש מוצרי איפור שאני חושבת שהם וואו. אם זה הספטונים מהסדרת הקולר פופ, שעשיתי שיתוף פעולה על זה לפני שנים, אני מקווה שעדיין מוכרים את זה, אני חושבת שזה מדהים. אתם יודעים ששנים השתמשתי בקליניק בוטום לאש מסקרה, אם אתם עדיין יכולות למצוא את זה, תקנו, זה מדהים, אני לא מוצאת את זה בשום מקום, אני לא מוצאת את זה בארץ, פעם הייתי עוד מוצאת בדיוטי פריז, כבר לא כל כך מוצאת. הפודרה בתפסורת הפקתית שלהם נהדרת. באופן כלל אני חושבת שהמסקרות שלהם טובות. הצלליות, פחות. ומייקאפים חוץ ממה שאמרתי לגבי גוונים שלא מדויקים, הפורמולות טובות. אז אני חושבת שדווקא זה מפתיע, אבל האיפור שלהם לדעתי יותר מוצלח מהטיפוח. אז תגידו לי מה דעתכם, מה אתם חושבים על קליניק, תרשמו לי למטה את התגובות שלכם, אם יש לכם מוצרים שאתם ממליצים מקליניק, אני ממש אשמח לראות אותם כאן למטה, ואני מקווה שהסרטון הזה היה ברור, כאילו בסופו של דבר, what do I think about קליניק? I think it's okay, I don't think it's amazing, כאילו נראה לי שהם צריכים קצת להתקדם, ופשוט הם לא עומדים בקצב של ההתפתחות, זאת דעתי, והאמת, הם כאילו לא ממש צריכים, כי בואי, כולם עדיין קונים את זה, ואז למה להשקיע בפיתוח? אז זה כל מה שיש לי להגיד היום, מקווה שנהנתם, תעשו לייק אם כן, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. I love you guys, bye!